אבל אל תזרוק שום דבר. לא, זה שייך, זה דבר נורא חשוב, משזה... זה דלעת שלפיה עשו כלים בקפריסין, זה דלעת קפריסאית. אז כלי חרס עשו לפי זה. דברים... מה אתה צועק? מה זה? זה. זה לא שם. האם את מוכנה להיפרד מהתיק הזה? כן. שבתוכו יש עוד תיק. או, האם את מוכנה להיפרד מהתיק הזה, והתיק הזה, והתיק הזה? האם את מוכנה לצרף להם את התיק הזה? שבתוכו יש עיפרון. האם את מוכנה להיפרד מהתיק הזה, ומהתיק הזה, ומהתיק הזה, ומהתיק הזה? בעל הבית השתגע. עכשיו אנחנו מגיעים לתיקים הגדולים. תיקים. תיקים. תיקים יפים. לא, אה, הוא מה.